היום אנחנו נלמד שבת דף עין ד', אנחנו נתחיל ממש מתחילת הדף. השיעור היום מוקדש על ידי פרנסין שרגה לכבוד ביתה שרה, שסיימה את הדוקטורט שלה. מזל טוב, ואנחנו מאוד גאים בך. באהבה, אמא, אבא, רוז ודוב. אוקיי, היינו אתמול במשפט מפורסם, הזורה, הבורא, המרקד, היינו זורה, היינו בורא, היינו בורא, היינו מרקד. הם בעצם אותו דבר, אז למה מונים כל אחד בנפרד? הרי זה נשמע אותה מלאכה. אביי ורבא ענו, כל דבר שהיה במשכן, למרות שיש, הם דומים זה לזה, הם מונים אותם. אם הם היו פעולות נפרדות, אז הם מקבלים מקום בנפרד. זה מאוד יפה, אבל יש לנו קושי על זה. ולחשבנה מקוטש, מה לגבי קטישה, שהיו שמים אותם במחתשת, את החיטים במחתשת, כדי להוריד את הקליפה, כאילו גם זה מאוד דומה לדש, הדש היו עושים בצורה אחרת, והדש, בדש הם היו מסירים את הקליפה הפנימית, ובקטישה היו מסירים את הקליפה החיצונית יותר. אם אני זוכרת נכון. אז ככה. אז למה זה, למה לא אמרנו קוטש? אמר הבא, שכן אני אוכל פיתו בלא קטישה. כי כשאוכלים את הפת, okay, כאן יש לנו, okay, אם זוכרים, אולי אני לא זוכרת אם הזכרתי את זה, אבל בעצם יש לנו בעיה, כי האבות מלאכות היו עושים במשכן. כן? וראינו אתמול מחלוקת רש"י ותוספות, לעומת הרב הגאון ורבינו חננה, האם אנחנו מדברים על מלאכות שעשו במשכן, בבניית המשכן, ואז בעצם מדובר כאן על הכנת הסממנים, לעומת, ונראה את זה גם בגמרא בהמשך, שבעצם אנחנו גם כוללים, לפי רב הגאון ורבינו חננאל, את המלאכות שהיו עושים במשכן עצמה, כגון הכנת לחם הפנים, הכנת המנחות, ואז בעצם אנחנו מדברים על לחם. מכאן משהו שמדברים על לחם באמת, ואז יש קושי קצת לרש"י ותוספות, אבל בעצם רבי עונה, אני יכול לאכול את הפת בלי הקטישה. כן, כנראה אני בלבלתי, כי הקטישה כנראה זה הפנימי יותר. זה במחתשת, עושים את זה אחר כך. דש זה פעולה מוקדם יותר, וקטישה זה כנראה אחר כך, ואני יכול לאכול את זה בלי לעשות, כן, כי אני רוצה, כן, לבצע פחות פעולות, אין לו כל כך זמן. ובעצם, בגלל שהוא יכול לעשות את זה בלי קטישה, אז זה לא מלאכה הכרחית, ולכן למרות שעשו את זה במשכן, הרי אפשר להוריד. רב אמר, תירוץ אחר. המנה רבי היא דאמר רבות מלאכות, אברים חסר אחת. זה הולך לפי רבי שאמר שהם במדויק 39, ואי חשיב קוטש, הביא ל-40. ואם נתחיל להגיד קוטש, הרי נגיע ל-40. ואז אומרים, אבל אם ככה, ולפוק חד מהנק, אולי על קוטש, אולי נוריד מלאכה אחרת, כאילו אולי, למה דווקא קטישה? אולי יש מלאכה אחרת שאפשר להוריד כדי להישאר עם ה-39. ולכן הם אומרים, זה לא תשובה טובה, אלא מחוברת כדאבאי. Okay, כאן אולי יש רמז לכך שלא כולם חשבו שיש 39 מלאכות. אולי אפילו ה-40 חסר אחד, זה בא לעומת מישהו שחושב שיש 40. לא יודעת, אבל יש רמז כאן לדבר הזה, לאפשרות הזאת. Okay, ממשיכים. תנו רבנה, מצטטים ברייתא. היו לפניו מיני אוכלים, בורר ואוכל, בורר ומניח, ולא יברור, ואם ברר חייב חטאת. משהו די לא מובן, אם תסתכלו בדף שהכנתי, יש טבלה, ויהיו לנו 5 אפשרויות כדי להבין את זה. Okay, אז בואו נחזור להתחלה. אם יש שני מיני אוכלים, הוא יכול לברור ולאכול, הוא יכול לברור ולהניח, הכוונה להניח כנראה לפי שיטת כולם, זה הוא יכול להניח את זה למישהו אחר לאכול, כאילו אפשר לברור ולאכול, אפשר לברור ולתת למישהו אחר לאכול, אבל אז כתוב ולא יברור, אבל אסור לברור, ואם ברר חייב חטאת, ואם הוא עשה, הרי הוא חייב חטאת. אז יש כאן משהו לא בדיוק ברור כאן, מייקה, מה הגמרא אומרת, במה מדובר כאן, מה הכוונה? אמר אולה, הכי כמה. אז פירוש ראשון של אולה. בורר ואוכל לבו ביום. אפשר לברור אם עושים את זה לאותו היום. הוא בורר ומניח לבו ביום. אפשר גם לברור לאותו יום, למישהו אחר. Okay? גם לעצמך או לעצמך לאכול, וגם למישהו אחר לאכול. ולמחר לא יברור, אבל אסור לברור למחר. בואו נגיד שזה ליל שבת. רוצים להכין אוכל למחר, אסור לברור.
ואם ברר, חייב חטאת. אם עושים את זה, חייבים חטאת. מה כבר רב חיסטה? וכי מותר לאפות לבוא ביום? וכי מותר לבשר לבוא ביום? כאילו, מה זה ההיתר הזה לבוא ביום? כל שאר המלאכות אסור לעשות לאותו היום, אז מה פתאום בורר? אנחנו מתירים לבוא ביום. ולכן הוא דוחה את אולה. אלא אמר רב חיסטה, בורר ואוכל פחות מחשיור. אפשר לברור אם זה פחות מהשיעור, שהוא שיעור של איסור. כן, למדנו שיש שיעור שאסור בכל המלאכות. אם כן, אם הוא בורר פחות מהשיעור הזה, אז הוא יכול. כן, כן, פחות מכגורגרת. רציתי לבדוק שזה כך. כן, רש"י אומר פחות מכגורגרת, למדנו מקודם שלרוב המלאכות בשבת זה כשיעור טעינה, אז אפשר לברור פחות מזה. בורר ומניח פחות מחשיעור, אותו דבר, כן? תמיד הבורר ומניח ובורר ואוכל, כן, בשביל עצמך או בשביל מישהו אחר, זה תמיד אותו דבר. וכשיעור לא יברור, ואם ברר חייב חטאת, ואז החלק השני זה השיעור, אם הוא עושה כגורגרת או יותר. מה תקיף לרב יוסף, וכי מותר לאפות פחות מכשיעור? מה, אנחנו מתירים לעשות משהו פחות מכשיעור? היה לנו דיון על זה לפני כמה ימים. הרי לפי דעות מסוימות, חצי שיעור אסור מן התורה, כאילו זה אסור מדאורייתא, חצי שיעור. זאת אומרת, נכון שלא מקבלים על זה עונש, אבל אסור לעשות, כאילו לא מתירים לעשות פעולה אם עושים פחות מהשיעור האסור. אז בעצם הוא דוחה. אלא אמר רב יוסף, בורר ואוכל ביד, אפשר לעשות את זה במקום בכלי, הרי המלאכה הייתה נעשה בכלי מסוים, נפה, כברה, משהו כזה, אז אפשר לעשות ביד, בורר ומניח ביד, המלאכה היא רק אם עושים את זה בכלי, בקנון ובתמחוי לא יברור, אוקיי, אז אנחנו מגיעים, אסור לעשות עם קנון ותמחוי, זה שני סוגים של נפות, אבל הם היו פחות שימושיים, תמחוי עשוי כמו מין צלחת כזאת, או קערה כזאת, וקנון עשוי כמין איך אומרים? כמו משפך, איך קוראים לזה? משהו שצר מלמעלה ורחב מלמעלה וצר מלמטה, וכך היו בוררים, אוקיי? הם שני סוגים של כלים שלא בדיוק משתמשים בהם כל כך, אוקיי? זה לא הדרך הרגילה. כן, בואו נראה אם הם מסבירים את התמחוי, כן, לא רואה רשי ברשי הסבר, כן, מבנה שהוא סקלגל, לא. אוקיי. אז זה שני סוגים שונים של נפות, שלא בדיוק שימושיים. אז לא יברור, אסור מדרבנן, ואם ברר, פטור אבל אסור. אבל אם הוא עשה, אסור מדרבנן, כי זה שוב כלי. ובנפה ובכברה, שזה בעצם איך שהם עשו אז, לא יברור, ואם ברר, חייב חטאת. אוקיי? ואז הוא מבחין בין הלא יברור לאם ברר, שזה שני דברים נפרדים. לא יברור לכתחילה, אבל בדיעבד זה בסדר, כאילו רק אסור מדרבנן, וגם לא בדיוק לכתחילה בדיעבד, אלא מדאורייתא מדרבנן, לעומת החיוב מדאורייתא. מה תקף לרב המנונה? מידי קנון ותמחוי קטנה, אבל לא כתוב בברייתא הזאת בשום מקום לגבי תמחוי או קנון. כאילו, מה פתאום המצאת את זה? אם זה הייתה הכוונה, היו אומרים את זה. לא הגיוני. אלא אמר רב המנונה, בורר ואוכל אוכל מתוך פסולת. בורר ומניח אוכל מתוך פסולת. יש שני דרכים שאפשר לברור. יש להוציא את האוכל מתוך הפסולת, או יש להוציא את הפסולת מתוך האוכל. עכשיו, בדרך כלל, כששמים בנפה, הרי מוציאים את הפסולת מהאוכל. אבל אם עושים את זה הפוך, ומוציאים את האוכל מתוך הפסולת, הרי מותר. פסולת מתוך אוכל לא יברור, ואם ברר חייב חטאת, כן? ואז שוב מגיעים להמשך, הדרך האסורה זה פסולת מתוך אוכל. מה תקף לאביי, מי זה אוכל מתוך פסולת קטני? אז אביי אומר, מקשה רב הונא, אותה שאלה שהוא הקשה על רב יוסף. הרי לא כתוב בשום מקום, אוכל מתוך פסולת, ובדרך כלל בורר זה לברור פסולת מתוך אוכל. אלא אמר אביי, בורר ואוכל לאלתר, ובורר ומניח לאלתר. Okay? אפשר לברור אם אוכלים את זה באופן מיידי. לבוא ביום לא יברור, ואסור לעשות את זה לאותו היום. ואם ברר, נעשה כבורר לאוצר וחייב חטא. אז אם עושים את זה להמשך היום ולא באופן מיידי, הרי
אסור וחייב חטאת, זה כאילו הוא עשה את זה כדי לשמור על זה למשך זמן. אמרו הרבנן כמי דרבה, אז החכמים אמרו את זה לפני רבה, את דברי אביי, אמר להו שפיר אמר נחמני, הוא אמר, וואו, מה שאביי אמר, כנראה, נכון. אז רבה קיבל את דברי אביי, שמדובר כאן באופן מיידי, וכן, בורר ואוכל לאלתר, בורר מניח לאלתר, ואז לבוא ביום לא יברור, זאת אומרת, אסור לברור להמשך היום, אבל מותר לברור באופן מיידי. אוקיי? וזה בעצם, מבחינה הלכתית, בעצם יש לנו את כמה מהקריטריונים האלו, אוקיי? יש היתר לברור, אם עושים את זה ביד, אוקיי? אם עושים את זה באופן מיידי, ואם עושים את זה אוכל מתוך פסולת. אוקיי? זה הדרכים, צריך את שלושת התנאים, אוקיי? יש... מה אם יש שניים מתוך השלושה, משהו כזה, אז יש דיונים בזה, אבל בעיקרון הם שלושת החשובים, זה מעניין דווקא שזה שלושת האחרונים שנאמרו. כאילו, הראשונים כבר נדחו לבוא ביום או פחות מכשיעור, אבל השלושת האחרונים ביד אוכל מתוך פסולת ולאלתר, הם אלו שנשארו, שאם בעצם עושים את זה באופן מיידי, וזה אוכל מתוך פסולת, וזה ביד ולא בכלי, אז מותר לברור. אוקיי, ממשיכים. היו לפניו, עכשיו אנחנו בערך 12 שורות מלמטה, היו לפניו שני מיני אוכלים, וברר ואכל וברר והניח. אוקיי? הוא לקח שני מיני אוכלים, ברר ואכל אחד מהם וברר והניח. כן, הוא גם עשה פעולה של ברירה ומניח אותה. רב אשי מתנה פטור, רב ירמיה מדפתי מתנה חייב. Okay, עכשיו לא בדיוק מובן מה המקרה כאן, כי אין לנו את הפרטים, האם זה היה ביד, האם זה היה ביד, האם זה היה אוכל מתוך פסולת. אז רב אשי מתנה פטור, ורב ירמיה מדפתי אמר חייב. אז שואלים, רב אשי מתנה פטור והתנה חייב. Okay, הם מניחים שמדובר באופן אסור, כי אם זה היה, שוב, כל החלק הראשון שהיה, היו לפעדה מיני אוכלים בורר ואוכל בורר ומניח, כל זה היה מותר לגמרי. וכאן יש לנו מחלוקת האם זה פטור, שהמשמעות של פטור זה פטור אבל אסור, זאת אומרת, פטור תמיד או כמעט תמיד, לפחות כשהם הוראים אומרים, זה פטור מדאורייתא, מותר מדרבנן. כן, סליחה, כן, פטור מדאורייתא, אסור מדרבנן. אז בעצם זה שהוא אומר פטור, זאת אומרת, כנראה מדובר במקרה, כאילו, שהיה כתוב, אצלנו שחייב. אז הוא אומר, ואם כן, כנראה מדובר בכלי הם מניחים, אז איך הוא יתיר? אז לא קשה, כאן בקנון ותמחוי, הבנפה הוא כברה. הוא כנראה דיבר על, זה היה מקודם חייב, היה נפה הוא כברה, וכאן הוא אומר פטור, כי זה בקנון ותמחוי, ואז רואים שבקנון ותמחוי יש מחלוקת בין רב ירמיה מדפתי ורב אשי, האם זה חייב או האם זה פטור אבל אסור. כי את הרב דימי אמר, שבת דרבבי היה, okay? היה שבת של רבבי, זאת אומרת, הוא היה אחראי על הגשת האוכל באותה שבת, בעיקלו לרבי עמי ורבי אסי, הם היו לפני רבי עמי ורבי אסי, שדה כמה היו כלכלה דפרה. הוא שם בפניהם סל של קערה של פירות, ולא ידענה אם משום דסבר אוכל מתוך פסולת אסור, אם משום עין יפה הוא דמחבן. מה קרה? הוא שם את הפירות יחד עם כל העלים שבאו סביב הפירות. אז אנחנו ראינו את המעשה הזה, הוא שם והוא לא הפריד בין הפסולת לבין האוכל. כאילו הוא לא הוציא את הפירות ושם בסל רק את הפירות בלי הענפים. אז מה קרה כאן? אז אנחנו לא יודעים אם משום עין יפה, הוא דקמחבן, זאת אומרת, אולי הוא רצה שהסל ייראה כאילו זה מלא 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 הרבה דברים, ולכן הוא השאיר את כל החלקים של העץ, כאילו הענפים וכאלה בתוך הפירות, או האם זה בגלל שהוא חשב שאוכל מתוך פסולת אסור, ואסור לו אפילו להוציא את האוכל מתוך הפסולת, ובעצם הם מניחים כאן שאיכשהו השדה כמאי הוא קלקלה דפרי, זה כאילו הוא הפשיט את הפירות על השולחן, כך ש, אוקיי, וזה, זה דרך כדי להתעלם מאיסור בורר, כשרוצים להוציא חפצים מתוך
המון חפצים, אם מפזרים אותם ואז פשוט לוקחים מה שרוצים, זה אוכל מתוך פסולת וזה לברור ביד וזה מותר. ולכן אנחנו לא יודעים אם הוא עשה ככה בגלל שהוא לא רצה לעשות אוכל מתוך פסולת, ולכן הוא הפריד אותם כך שבעצם לא יהיה ברירה, כי הכל יהיה בנפרד, או משום שהוא רצה שזה יראה יפה וכאילו יש הרבה ומשום עין יפה, אז אין בעצם מסקנה. חזקי אומר, אמר, הבורר תורמוסים מתוך פסולת שלהם, אוקיי? התורמוס, רש"י אומר, לאחר ששלקן הוא בורר אוכל מתוך הקליפה. בעצם הוא מבשל את התורמוסים יחד עם הקליפה, ואז הוא לוקח את האוכל מתוך הפסולת. עכשיו, חזקי אמר שאם הוא עושה את זה, הוא חייב חטאת. אז למה כסף חזקי, האוכל מתוך פסולת אסור? מה, שוב הם שואלים. כי הם לא יודעים, אולי הם, כן, יש כאלה שחושבים שאולי אוכל מתוך פסולת זה עדיין אסור. אז גם כאן זה נראה אוכל מתוך פסולת. אז הם אומרים לו, שאני תורמסים, דשלקי לשבע זמני, הם מבשלים אותם שבע פעמים, כדי שהם יהפכו למתוק. עכשיו, מה קורה? איך הם, למה הם מבשלים אותם בקליפה? כי בקליפה יש מתיקות, וזה גורם למתיקות התורמסים. ואי לא שלקי למשרח, okay? ויש כאן עוד עניין, אם לא מבשלים אותם, הרי האוכל שבתוך, כאילו החלק של התורמסים שאוכלים, הופכים להיות לא, הם מסריחים, okay? וכפסול מתוך אוכל דם. ולכן, ויש כמה דרכים איך לפרש, אבל בעצם אפשר להגיד בשני הכיוונים, גם הדבר שהוא אכיל, שאוכלים אותו, הרי יכול להפוך להיות למסריח. ולכן האוכל בעצמו יכול לחשב כפסולת, וגם הקליפה שלכאורה זה פסולת יכולה לחשב כאוכל, כי זה גורם למתיקות התורמסים, ובלי זה אי אפשר לאכול אותם. אז לכן זה כאילו פסולת מתוך אוכל, כי אפשר בעצם להפוך את התורמסים להיות הפסולת, ואת הקליפה להיות כמו האוכל, ובדיוק אוכל אבל דומה, ולכן זה אסור. בתוכן, אמר הפאפה, כתוכן בדרך כלל עשו במתחנה. עכשיו, הם יגידו שיש עוד דברים שאסורים משום תוכן, שהם לא בדיוק במתחנה. אמר הפאפה, היימן דפרים סילקה, חייב משום תוכן. אם מקצצים סלק, הרי חייבים משום מלאכת תוכן. אוקיי? ובעצם, זו שאלה גדולה, איך לקצץ ירקות בשבת, האם אפשר לקצץ אותם כאילו מתי עוברים על הפעולה של תוכן, האם עושים את זה ממש דק דק, האם זה לא, כאילו יש איפה שמים את הקו, מה נחשב תוכן, ולקצץ הירקות, אוקיי? אז הוא אומר, אם קוראים את הסלק, אז חייבים משום תוכן. אמר רב מנשה, היימן דסלט סילטה, חייב משום תוכן. אוקיי? הוא בעצם אומר, שאם מבקעים עצים לחתיכות ממש קטנות, אוקיי? כדי להעביר אש, אוקיי? יש פירושים אחרים שאנחנו מדברים על החומר שלכאורה כמו קמח שיוצא מהעצים, קוראים לזה באנגלית sawdust, כאילו מה שיוצא, אבל לא בדיוק ברור מה הכוונה, אולי זה, אולי זה לחתוך דק דק, אז הוא גם חייב משום תוכן. זה מעניין כי זה לא בדיוק אוכל, וזה מעלה שאלה גדולה שיש בין המפרשים, כל מיני דעות שונות לגבי האם יש, האם המלאכות האלו שקשורים דווקא למאכלים, האם יש לאסור אותם גם בדברים שאינם מאכלים. Okay, כאן רואים שכנראה שכן, אבל יש ויכוחים לגבי הרבה מהם, נראה את זה גם בהמשך. אז הוא אומר כאן, חייב משום תוכן. אמר רבה אשי, יש עוד בעיה כשחותכים את הסלטה, את העצים, אי קפיר המשחטה חיה משום חתך. אם הוא חותך אותם במידה מסוימת, במידה ספציפית מאוד, אז הוא חייב גם משום חתך, אוקיי? שזה פעולה שהם היו עושים מאור של הבהמה, כדי להכין את הדברים לכתיבה, אז כן, להכין את הספר, אז, או את הקלף, אז גם חייבים משום לחתך. אפשר לעבור על שני דברים בבת אחת, כמו שלמדנו אתמול. הלש ואופה, עכשיו נדבר על זה. אמר הפאפה, והוא מזכיר משהו שדיברנו
אולי לא דיברנו אתמול, אבל יש רשי, אני כבר לא זוכרת, אבל יש רשי, עמוד הקודם, שמדבר על, אם זה המלאכות שעשו במשכן, הרי אנחנו מדברים לא על אפיית לחם, אלא כן, שעשו בבניית המשכן ולא במשכן עצמה. כשהמשכן היה שימושי, כן, ומדובר על הלחם, אלא מדובר כל הפעולות האלה שלכאורה נראים כאילו אנחנו מדברים על מאכלים, זה היה הכנת הסממנים, כן, התחלת וכאלה. שוב מזכירה שיש וידאו, יש מאמר של ג'ולי באנגלית, אבל שם יש סרטונים על הכנת התחלת ועל הכנת האריגה, שכדאי לראות אותם. אפשר למצוא את זה באור על הדף בחלק באנגלית, באתר. אז הלש והאופה אמר הפאפה, שבתן עדידם בשול סממנים, דהבה במשכן, ונקת אופה. כן, אם מדובר בסממנים, הרי אמור להיות כתוב בישול, כי הם מבשלים את הסממנים, כן, תראו בסרטון, מבשלים אותם, אבל למה כתוב אופה ולא מבשל? אז מה הוא עונה? תן עדידן סידורה דפאטנקית. כן, זה מאוד קשה לפי רשי ותוספות, זה יותר מתאים לרב הגאון ורבינו חננאל, שאפשר להגיד שמדובר על הלחם. כן, לפי רשי, אני לא יודע למה, איך אפשר להסביר את זה, אבל בעצם הם אומרים, התנה שלנו ערך את זה כמו הסידורה דפת. איך מכינים לחם, ולא איך מכינים סממנים, ולכן דווקא מדברים על אופה במקום מבשל. אמר רב אח אבירה, היינו מן דשדה סיכתה לאתונה חייב משום מבשל. מי שמכניס יתד לתוך תנור, כדי להכין את היתד להיות יתד, אוקיי? מה, הוא שם את זה בתנור דווקא לייבש אותו. כן, להתייבש. הוא חייב משום מבשל, כמעניין. מכאן אפשר ללמוד מה? שבישול זה לא רק במאכלים, אלא בדברים אחרים גם. אז הוא יכול להיות חייב משום מבשל. אז כמו אומרת, פשיטה, אם שמים את זה בתנור אחרי, פשוט שהוא חייב. למה צריך להזכיר? במקום להגיד, היינו חושבים אולי זה כלי ולא, כן? זה לא מה שהם אומרים. מה הוא דתם על השירורי מנה כמה חוון? כמה שמלן, דמיר פרפה והדר כמה. אולי היינו חושבים שהוא רק שם את זה לחזק. זאת אומרת, לא ממש קורה שום פעולה בתוך התנור. הוא סתם שם את זה לחזק, זה לא בדיוק משנה את היתר עצמו. אבל זה בא להגיד לא, כי מה קורה, באמת קורה תהליך בתנור. קודם זה מתרפא יותר, ואז זה מתחזק ומתקשה בתנור, אם כן קורה לזה פעולה שדומה לבישול, ולכן הוא חייב. אמר רבא בר רב הונא, היימן דארטיך כופרה, Okay, אם הוא מרתיח זפת, חייב משום מבשל. אז אומרים, שוב, פשיטה, ברור שהוא חייב משום מבשל. זה פעולה של בישול, הרי הוא שם את הזפת, כן, ומבשל את זה. אז מהו דתם הכיוון דהדר ועיקושי אמה לו? אולי היינו חושבים שלעומת היתד שמתקשה בתנור, הרי הזפת נעשה, כן, זה רותח בחום, באש, אחר כך, כשכבר מסיימים עם פעולת ההרתחה, הרי אחר כך זה מתקשה, ולכן אולי החלק שמתקשה קורה אחרי הבישול, ולכן אולי לא חייבים על זה, כמה שמלן שחייבים משום בישול. אמר רבא, היימן דעביד חביתה, חייב משום שבע חטאות. כי עכשיו אנחנו נכנסים לתוך עניין שיש פעולות, יש דברים שעושים, ואפשר להתחייב על ידי שבע חטאות. כאילו, שבע חטאות, נראה בהמשך עוד פעולות, אוקיי? אז אם יוצרים חבית, אפשר לבוא לו שבע חטאות. גמרא לא אומרת איזה חטאות. וכאן אנחנו נכנסים למחלוקת בין רשי לרב הגאון, גם אחרים, כאילו, אנחנו נתמקד ברשי ורב הגאון, גם שמתי בטבלה את שבעת המלאכות לפי כל אחד מהם. יש ויכוחים גדולים ביניהם, איזה מלאכות זה, אוקיי? רשי אומר, תוכן, בורר, אוקיי? בואו נקרא ברשי, תוכן הרגבים, אוקיי? הרגבי האדמה, שוחקן הדק, הבתוכן ובורר, אוקיי? זה תוכן, ובורר הצרות הגסות מתוכן, הרי שתיים, מרקידם בנפה, אוקיי? שלוש, מגבל הטיט, דהיינו לש, ארבע, ממרח הטיט שעושה הגולם, שיחלק, הרי ממחק, ומבעיר את האור בכבשן, ומצרפו בתוכו, הרי מבשל. אוקיי? זה שבעת המלאכות. ואז הוא אומר, דחופר ליקה, אין איסור חופר, ואינו צריך אלא לאופרה. זה אחד מהמקרים שרק צריך את זה לאפר, ולכן לא חייבים.
אוקיי? לעומת זאת, רב הייגאון דווקא מתחיל עם חורש, אוקיי? הוא אומר חורש, תוכן, בורר, מרקד, אוקיי? סליחה, הוא אין לו מרקד, יש לו לש במקום מרקד, הוא לא חושב שעושים פעולה מרקד, יש לו מחתך במקום ממחק, יש לו בונה ומכה בפטיש, אוקיי? מאוד מעניין. יש מחלוקת עקרונית בין רשי לתוספות, הם פשוט הקריא מרשי, אם מסתכלים איפה שהשורות מתרחבות, זה כבר בסוף הסוגיה כאן, הוא אומר כאן בשורה שביעית, ובשום בונה לקה לחיוב הלא בחבית, ולא בתנור ולא בכברת, זה שלושת הדברים שנראה, דאין בניין בכלים. הוא סובר שאין איסור בניין בכלים, בניין זה לא בכלים, זה רק בבית או משהו כזה, לעומת רב הייגאון שבטח סובר שיש בניין בכלים. אז יש מחלוקות עקרוניות כאן, האם עוברים על פעולות מסוימות עם כלים, כן, האם יש בניין בכלים או לא, אוקיי, יש ויכוחים, דווקא בגפת שיצא, דווקא על הדף שלנו, עכשיו יצא, נמצא באתר, כדאי להסתכל שם, יש כאן, הם עושים ממש לימוד של הקטע לגבי בניין בכלים, ועוד מיני דברים שיוצאים מדעות שונות באיך להבין את הסוגיה, יש הרבה עומק כאן, ובעצם העניין הוא כך כשמדברים על דברים, כאילו גם, גם בונה, וגם כמו שדיברנו מקודם על הפעולות של הסידור הדפת, האם זה רק מאכלים או זה יכול להיות דברים אחרים, הרי השאלה והמחלוקת בין המפרשים, האם זה המעשה שחשוב, שעושים פעולה שכמו דומה לבישול, כן? או האם התוצאה היא חשובה, שבעצם אנחנו רוצים אוכל, ואם זה לא אוכל אולי לא חייבים. אז יש ויכוחים גדולים בעניין הזה. ובואו נמשיך הלאה. תנורה, חייב משום שמונה. אוקיי, מה רשי מוסיף? רשי מוסיף מכה בפטיש, כי הוא אומר, אין פעולה מכה בפטיש, לא צריך לעשות שום דבר כשמוצאים את, אחרי שמבשלים את ה... כאילו שמים את זה בחום, את החבית, אבל התנור כן צריך לעשות, תחים את זה בטיט אחר כך, כדי שהחום יישאר בפנים, אז זה מכה בפטיש, ולפי רב הייגאון, הוא מוסיף את המיחוק. שצריך כן, לממחק, לעשות את זה חלק, אוקיי? שזה יש בתנור ואין בחבית. אוקיי, נמשיך הלאה. מהמד אביד חבית, חייב משום שבע, תנור חייב משום שמונה חטאות, אמר אביי, הימד אביד חלטה, זה כברת, כן, סל, סל מקש, מקשים, חייב 11 חטאות, אוקיי? מה זה? 11, אז רשי אומר, כי יש לקחת את הקנים, אז קוצר, זורע, מאמר, בורר, ממחק. כן, למה זורע? כן, זורע דווקא אמור להיות מקודם, נראה לי, זה מוזר. כן, רשי אומר, חייב זומר הקנים, והוא צריך להם, משום קוצר. נכון. כי קודם הוא זומר את הקנים, ואז הוא צריך להם, אז חייב משום קוצר, ומשום נוטע, כנראה זה אמור להיות מקודם הנוטע, כאילו קודם נוטע אז זומר, ואספם יחד, הרי זה מאמר, ברר יפות הרי זה בורר, החליקן הרי זה ממחק, עשאן דקות מאחת או עשאן דקות מאחת, שתיים או שלוש, הרי זה תוכן, חתכן במידה הרי זה מחתך, השיח השתי הרי זה מסך, הרג אחת למעלה ואחת למטה, כן הוא הורג את הסל, סל של קנים, כדי להעמידו, הרי עושה שני בתי נירים, הרג, הרי זה הורג, חתך לאחר רגעתה כדי להשוותן, הרי זה מכה בפטיש. אוקיי? אז זה ה-11. בחי תלפומה, אם הוא עושה שפה מסביב, אז יש גם תופר וכושר, אוקיי? כי הוא תופר שפה מסביב, אז בחי תלפומה חייב 13 חטאות. הגוזז את הצמר והמלבנו. אמר רבא בר בר חנה, אמר ביוחנן, התובה צמר שעל גבי בהמה בשבת חייב 3 חטאות. אוקיי? אם תובים את הצמר, אם זה עדיין על הבהמה, אז חייבים 3. אחד משום גוזז, אחד משום מנפץ, ואחד משום תובה. כאילו זה הפעולות שצריכים לעשות, כן צריכים לגזוז, לנפץ ולטבות. אמר הרב כהנא אמר, אין דרך זיזה בכך ואין דרך מנפץ בכך ואין דרך טיווי בכך. אומרים, לעשות את זה, לטוות את הצמר כשזה על גבי הבהמה, זה לא דרך שעושים כזה דבר, כאילו לא עושים את זה כשזה על הבהמה, הרי לא חייבים בכלל, כי זה דרך מאוד מוזרה לעשות, וכשעושים משהו בשינוי, הרי לא חייבים. אז אומרים, ולא, מה? זה לא דרך רגילה לעשות?
והתניה משמי דרבי נחמיה, הוא למד על פסוק בתורה, כשמדובר על דווקא משכן, מה כתוב? שטוף בעיזים ותבו בעיזים. אוקיי? יש פסוק מוזר, כל אנשים אשר נשא ליבם אותנה בחוכמה, תבו את העיזים. אז כשכתוב תבו את העיזים, זה די מוזר. מה זה אומר תבו את העיזים? אז הוא אומר, שטוף בעיזים ותבו בעיזים. כאילו הם שטפו את הצמר כשזה היה עדיין על העיזים, וגם תבו את זה כשזה היה על העיזים. אמה תביעה על גבי בהמה, שמי תביעה. אז מה רואים? שבאמת כן עשו ככה, כי עשו ככה במשכן, אז כנראה זה דרך רגילה. אז מה הם אומרים? לא, חוכמה יתרה שלנו. זוכרים? אנחנו דיברנו על כל המלאכות נעשו בחוכמה יתרה, כאילו הנשים החכמות, אפילו כתוב בפסוק, כל הנשים אשר נשא ליבה אותנה בחוכמה, זה היה מלאכה מיוחדת שרק המיוחדות ידעו לעשות, ומלאכה מיוחדת שעשו, וכאן לומדים משהו מעניין, דווקא איך שעשו במשכן זה לאו דווקא איך שעשו. כי הדרך שהם עשו היה דרך מיוחדת ולא דרך רגילה. תנו רבנן, התולשת הכנף והקומתו והמורתו חייב שלוש חטאות. אם תולשים כנף מהעוף, כן? רוצים לקחת מציפור, רוצים לקחת את הנוצות ולהכניס אותם לקו. אז מה עושים בדרך כלל? הרי מורידים אותם. מה הבעיה? רוצים רק את החלקים הרכים. עכשיו החלק בקצה הוא קשה. אז קוטמים את זה, אז זה פעולה של קוצר בעצם, וכן, נראה לי שזה קוצר, כן, אז יש קומתו, הוא חייב משום תולש, כן, בואו נקרא את זה בפנים, רבי שמעון בן לקיש, אמר רבי שמעון בן לקיש, תולש חייב משום גוזז, קוטם חייב משום מחתך, סליחה, הוא מחתך את זה לפי המידות בעצם, לפי זה, הוא חותך את זה במדויק, את החלקים הקשים, וזה פעולה של מחתך, וממרת, הוא בעצם מוריד את החלק הרך מהשדרה בעצם של הנוצה, אז חייב מישהו ממחק, כי הוא עושה את זה, בעצם עושה את זה חלק. לא בדיוק חלק, אבל כן, כמו לגבי האור, אז זה מה שעושים כאן, הוא בעצם מוריד, כמו שמורידים את השערות מהאור, אז גם מורידים את החלקים הרכים מתוך השדרה. הקושר והמתיר. קשירה במשכן הכי הווי, אמר רבא שכן קושרים ביתדות אוהלים. אז בעצם קושרים את היתדות לאוהל, אוקיי? היו את היריות ליתד, כדי שזה לא, כן? כדי שזה יהיה במקום. כן, אמר לאביי, אמור להיות כתוב, זה מה שכתוב במסורת הש"ס, אביי אומר, ההוא קושר מנת להתירו. מה זה אומר זה קושר? קושרים יתדות באוהלים, הרי בעצם הם יתירו את זה כל פעם שהם זזו, שהם נסעו, הרי מתירים אותם. אז זה לא קשר של קיימה. הוא אומר כאן, קושר מנת להתירו, ובעצם רק הפעולה של קושר, רק אסורים עושים קשר של קיימה. ובגלל שמזיזים את המשכן כל הזמן, הרי זה לא קשר של קיימה. בירושלמי הם נותנים תירוץ אחר, שבגלל שהם נסעו על פי השם, הרי זה היה קשר של קיימה, כי עד שהשם היה אומר להם, הם לא היו נוסעים, ואם כן זה נחשב קשר של קיימה. אבל אלא אמר ביי, כאן בבבלי יש לנו תירוץ אחר, שכן אורגי עיריות שנפסקה להם נימה, קושרים אותם. כשארגו את העיריות, אם היה להם מקום שהיה שם חוט, כן, היו צריכים לקשור את החוט, כדי שכן היה, אם משהו היה, איך מסבירים את זה, אם משהו היה נקרא או משהו נראה לי, אז הם היו קושרים. אוקיי, רק אני אבדוק שנייה, יריות שכסו. כן, הם היו חוזרים וקושרים, היה קשר מנת לקיים. כן, אם היה, כן, אם היה נפסק להם משהו, אז היו פשוט קושרים אותם. אז אמר לי רבה, בסדר, תרצת קושר. מתיר מעיקה לממר, אבל מתי יתירו קשרים? זה לא ראינו. וחיתה מדהים את רמי ליתחי חוטה, כיתחי בהדה הדדה, שר אחד וקטר אחד. אולי נגיד, אם פתאום נפסקו להם נימה בשני מקומות זה ליד זה, והיו שני קשרים זה ליד זה וזה לא נראה טוב, אז אולי היו מתירים אחד כדי לקשור שניהם ביחד. אז אומרים, השלפני מלך בשר ודם הם נושאים, כן? ומלך מאחי המלכים הקדוש ברוך הוא עושים. אם היו שני קשרים זה ליד זה, הם לא היו מתירים אחד וקושרים אותם יחד, כי אז היה נוצר מה קורה כשמתירים חוט אחד,
יש חור ביריות, הם לא היו עושים את זה אם זה היה שייך למלך בשר ודם, אז ברור שלא היו עושים את זה לפני הקדוש ברוך הוא, אלא מרב אביתם הרב אילאי, שכן שדה חילזון כושרים ומתירים. חוזרים להכנת ה... כן, כשהיו צריכים את החילזונות בשביל התחלת, אז היו צדים אותם, וכדי לצוד צריכים להכין את ה... את ה... את ה... איך קוראים לזה? נט, כן? את ה... כדי לצוד אותם, היו מכינים את ה... את הדבר על ידי קשירה והתר. כאילו, היו צריכים להתיר קשרים כדי להכין, ולכן זה החייבים. אוקיי? זה מעניין דווקא שהרשתות, כן, ערך לי המילה, הרשתות היו עשויים קשרים שרים, רש"י אומר, והן קשרי קיימה, ופעמים שצריך ליטול חוטים מרשת זו ולהוסיף של זו. זה מעניין, כן, לפעמים צריכים קשר נוסף במקום אחר, אז היו מתירים מכאן וקשר מכאן, וכאן הוא הגיע ל... איך עשו את זה במשכן. אם זה באמת להכנת החילזון, כאילו זה בשביל החילזון, ולסממנים, זה מעניין כי, כן, למרות ש... כן, אולי זה לא בדיוק במקום הנכון, ברשימה של המלאכות. התופר שתי תפירות, והלא קיימה, אוקיי, שתי תפירות לא מתקיימים בכלל, אז למה זה, כן, קשר של קיימה רק, אז גם תפירה של קיימה, כאילו כל דבר שלא מתקיים, לא נחשב מלאכה. אז כאילו, אם רק קושרים שתי תפירות, זה לא כלום. אז כאילו, השתי תפירות האלו יפתחו בעוד שנייה. אז אמר רבי ברוכן, אמר רבי יוחנן, והוא שקשרן. כן, ברור שצריכים לקשור אותם, ואז חייבים. כאילו, הוא קושר את החוט. הקורא אמנת לתפור, קריאה במשכן מהווה, רבי ורבי זירא, אז שוב, מתי קראו משהו? כן, לא הגיוני שקראו משהו. רבי ורבי זר דאמר תרוויו שכן יריה שנפל בדרנה קוראים בה ותופרים אותה. אם היה תולעת בתוכה מהיריות, היו קוראים את היריה ותופרים שוב ומתקנים, ובכך אנחנו מגיעים לקריאה במשכן. אוקיי, זהו להיום, נמשיך הלאה עם המשך עניין המלאכות מחר.